סטורי של פסטיגל, וזהו, סיימנו את השנה, איזה כיף. הגיע הזמן לעשות את הסיכום השנתי, אז בואו נתחיל, מה היה לנו השנה? מופע מושקע מהאגדות שסחף, הצחיק וריגש אותנו עם כל הכוכבים שאנחנו הכי אוהבים. רקדנים מוכשרים וביצועים מדהימים של שירים. היינו גם בחזרה הגנרלית. בדקנו עד כמה הכוכבים באמת מכירים את הפסטיגל לדורותיו, ואפילו ישבנו לשיחות אחד על אחד איתם כדי להכיר אותם מקרוב, והכי חשוב, למדנו שאם רק נשאר נאמנים לעצמנו, נוכל להפוך לאגדה בעצמנו. אוהבים אתכם! ואם כבר מדברים על להיות נאמנים לעצמנו, מה יותר אמיתי מלראות את החיים האמיתיים של כוכבי הפסטיגל בין מופע למופע? אז צופים וצופות קבלו במחיאות כפיים שרות ווירטואליות את מצעד הפספוסים והפדיחות הגדול של כוכבי הפסטיגל. מה הפדיחה הכי גדולה שקרתה לך? הפדיחה הכי גדולה שקרתה לי, קרתה אתמול. עשיתי צמות באמצע הזה, לפני המופע. היא לא הספיקה לעשות לי את הצמות, כל הצמות. עליתי חצי ראש, חצי צמות, חצי לא. פעם אחת עומר עלה עם הבגדים של סטטיק, ואני עולה לבמה, ואני רואה את עומר אדם בבגדים של סטטיק, ואני לא מפסיק לצחוק. נפלתי על הבמה, מה יותר פדיחה מזה שאתה נופל על הבמה, נתקע לך נעל על הבמה, אתה לא יכול לעשות וכל הקהל צוחק עליך, עכשיו מה תעשה? רק תמשיך לזרוע עם ההומור, זה הפדיחה הכי גדולה שקרתה לי, סליחה שנדחפתי לך. יו, פדיחה הכי גדולה שמה היה לי. כשהופענו בחיפה נראה לי, באתי לעשות גלגלון, ותוך כדי שאני בגלגלון התחרטתי. ותוך כדי הגלגלון עפתי על הרצפה, פה על איזה בושות, כל הרקדנים, פיפי, אבל זה היה מצחיק. שרון צריך לבוא לסצנה של לירון ושלי בסוף, הסצנה הדרמטית. פשוט נרדמתי. אני ולירון עומדים על הבמה, מחכים לשרון. הוא צריך גם לעצור אותנו, ופשוט הוא לא בא. כשגענו לתל אביב, איבדתי את הכיוונים. ויצאתי לשיר שלי ממקום אחר, וסיימתי אותו במקום אחר. לא יודעת איפה אני נמצא, בפעם היום הראשון. יחסית לכל הדברים ששמעתי היום, זה עוד רגוע. אז זה היה הפסטיגל השנה, אני מקווה מאוד שאתם נהניתם כמו שאני נהניתי. תשאירו כאן בסרטון לייק ותכתבו לנו בתגובות מה הרגע שהכי נהניתם ממנו בפסטיגל. והכי חשוב, אל תשכחו לעקוב וללחוץ סאבסקרייב כדי לראות מה הולך להיות בפסטיגל בשנה הבאה. אני הייתי שחר סויקיס, אתם הייתם הצופים, ואנחנו נתראה בפסטיגל הבא.